ברשות הראש כולל, ברשות הרבנים, ברשות כל האברכים. אנחנו משתתפים פה בהזכרת ה-30 של מור יוסף רחמים חי בן אסתר. שהמילים אנחנו מדברים עכשיו, זה יהיו לעילוי נשמתו, בעזרת השם. המקום הזה מעלה בתורה, וכולם שנכנס לפה מרגיש את הקדושה. אני מתחיל, יש גמרא במסכת סנהדרין שאומרת ככה: שלחו מטעם איזהו בן העולם הבא, ענבי נתן ושפל ברך, ושפל ברך, שייב עיל, שייב ונפיק, וגריס באורייתא תדירה, ולא מחזיק תבותה לנפשה. ענב, הדוד היה ענב, היה קשר עם הרבנים, כבוד חכמים. אני הייתי בברזיל עכשיו ושמעתי סיפור, שמענו הרבה סיפורים, אבל יש סיפור ששמעתי שאני מרגיש כל כך, זה לא הכרתי את הסיפור הזה, ואני שמעתי מהרב שקרא איתו את זה. היה איזה אספה בשעה וחצי מסן פאולו, והרב הזה נסע לשם לדבר עם הדוד. דיברו וחזרו, כל אחד חזרו עם האוטו שלו. פתאום הרב זה נתקע בדרך, היה פאנצ'ר. והוא היה בצד, בכביש, הוא עצר את האוטו שלו. פתאום, אחר כמה זמן, בא הדוד שלי והוא ראה את זה. והוא עצר. והוא בעצמו עזר להחליף את הגלגל. הוא בעצמו. היה לו נהגים איתו וכל זה, הם רצו לעזור לו, הוא לא נתן רשות, אני עושה לבד. והוא החליף את הגלגל של הרב. הוא ראה שהרב לומד עם הבן, היה מחכה מישהו עוזר את הרב, ופתאום הוא ראה שהרב לומד עם הבן. ובסוף, עכשיו הרב אמר לנו, מה לימדו לפני 30 שנה, לא יודע מתי היה הסיפור הזה. היה גמרא שאומרת, זה לא מאמין, אתה שומע את זה, זה לא מאמין. מצווה בו יותר משלוחו. זה הגמרא שהיו לומדים, הרב מהבן באוטו. אנחנו שומעים, הוא היה גדול, עשיר, משובח בכל העולם. כן, זה ודאי. והוא היה ענב. זה אמת, וכל אחד שמכיר אותו יותר בקרוב יודע את זה. עכשיו גם כן, בעבודה הוא היה רציני, הרבה רציני. הוא היה עקביות,
רצינות, ידע איפה הוא רוצה להגיע. זה דוגמה בשבילנו. בכל עסקים, אם בעל בית, אם הוא אברך, אם הוא הרב, הכל בחיים זה ככה. עקביות, רצינות, ידע איפה הוא רוצה להגיע. בעולם יש הרבה אברכים, ברוך השם, וכל שנה יותר אברכים. אבל יש אברכים שמצליחים יותר שלא מצליחים. מה אנחנו רוצים להיות? צריך לעשות יותר ויותר, כל אחד לפי כוחו. זה בידינו. לא צריך אף אחד, רק לבד. אנחנו, כל אחד קצת יותר. ככה אנחנו לא יהיו אברכים פשוטים. אנחנו צריכים להיות משהו בחיים. החיים זה קשים. יש הרבה, אבל צריך כמות ואיכות. ופה ברוך השם אני רואה שהאברכים רוצים לגדול, רוצים להיות חזקים יותר, הם רוצים יותר, לא רוצים להיות כמו כל אחד. בעזרת השם אני מקווה שבמקום הקרוון זה שאנחנו נמצאים פה, בקרוב יהיה איזה בניין מפואר בעזרת השם, ושהמשפחה תיאביקי, יעקב, אלברטו, אסתר ודוד ואימא שלי, אמי מורתי ותיה גבי בעזרת השם, שהשם יאריך ימים בטוב ובנעימים, ורק לשמוע בשורות טובות. ולדודי יוסף רחמים חי בן אסתר, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים בעזרת השם. סיום ש"ס משניות.